כל אדם מחפש להיות גם מאושר, אבל אנשים רוצים גם להיות עשירים. חז"ל בפרקי אבות מפתיעים ואומרים, איזהו עשיר השמח בחלקו. היינו מצפים שיאמרו, איזהו מאושר השמח בחלקו. עושר זה עניין של הרגשה טובה, עושר באלף. עושר בעין זה אדם שהוא רווי בכסף. אז איך אפשר להגיד שאם הוא אדם עני ששמח בחלקו, הוא עשיר? נתאר לעצמנו שני אנשים שחוזרים לביתם באותו הערב. לאחד יש מיליון דולר בחשבון שאין לו מה לעשות עם הכסף הזה, והשני בקושי גומר את החודש. האדם עם המיליון דולר חוזר, נכנס לבית, שר וזעף, עצוב ועצבני. אתה שואל אותו, אתה נראה לא טוב, אתה מרגיש לא טוב? ספר לי מה קרה, מספר לה. הייתי עכשיו בפגישת עסקים עם מיליארדר שהגיע מארצות הברית לסבב של פגישות עסקים, והוא אומר לאשתו, את יודעת כמה כסף יש לבן אדם הזה? מגלגל מיליארדי דולרים, ואני כזה מסכן ואומלל ואביון, רק מיליון דולר עלובים בחשבון. כל הדרך אני רק חושב איך אני מגיע לכסף שלו, לא מוצא שום דרך, לכן אני עצוב. היא אומרת לו, טוב, הכנתי ארוחת ערב, שב לאכול. אין לו מצב רוח, הוא לא מסוגל לאכול. נכנס למיטה, מתהפך מצד לצד עד 4 לפנות בוקר, כל החודשים הקרובים הוא הולך עם פנים נפולות, הפרצוף של המיליארדר הזה תמיד נראה לו מול העיניים. לעומתו, האדם עם המינוס בסוף כל חודש של ה-600 שקל, גם הוא חוזר לביתו באותו ערב, נכנס הביתה עליז ושמח, סס וצוהל. קורא לאשתו, בואי מהר, תשמעי בשורה טובה. את יודעת, בסוף כל חודש, מה המצב שלנו? היא אומרת, אני יודעת, פחות או יותר מינוס 600. אמר לה, תדעי, לא שמנו לב שבחודש הקודם שילמנו את התשלום האחרון של המשכנתא. החודש אני בודק את מצב החשבון, לא רק שאין לנו מינוס של 600, יש לנו יתרה של 600. ואני כל הדרך הביתה חושב לעצמי מה עושים עם כל כך הרבה כסף בסוף כל חודש. כסף מיותר, הרי גם ככה אנחנו מסתדרים. זה בשבילך לבזבוזים. והיא מסתכלת עליו בהלם, מחייכת, שמחה, הוא שמח. ויושבים ביחד ואוכלים ושותים ושמחים, נכנס למיטה, מיד נרדם, כל החודשים הקרובים הוא הולך סס ושמח, מאושר, יש לו יתרה של 600 שקל. מי העשיר האמיתי? האדם עם המיליון דולר או האדם הזה עם ה-600 שקל? ההגדרה של עשיר זה אדם שהוא רווי בכסף. מתברר, האדם עם ה-600 הוא באמת רווי בכסף. כי מי קובע לאדם אם הוא רווי בכסף או לא? הוא עצמו. אם יש לו מיליון דולר והוא מרגיש אין לי, חסר לי, תראה כמה יש להו, בלשון חז"ל הוא נקרא אביון, אדם שעובה לעוד, כי הוא מרגיש ריק, הוא מרגיש שאין לו, ויש לך מיליון, לא, אין לי, ריק. לעומת זאת, אדם שיש לו יתרה של 600 כל חודש, אבל הוא מרגיש שהוא רווי, זה המון כסף, זה אדם שהוא עשיר אמיתי. לא רק באושר, באלף, גם בעין, הוא באמת רווי. רק השאלה איך באמת מגיעים למצב שאדם יהיה שמח בחלקו. התשובה היא אמונה וביטחון. כמה שהאדם יותר סומך על הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יודע מה הייעוד שלך בעולם. וכל אדם מקבל כלים שמתאימים לתיקון שלו באותו גלגול. אז אדם שקיבל רכוש מסוים, זה אומר שאלה הכלים שהוא צריך להשתמש בהם. אדם אחר קיבל יותר, זאת אומרת שזה הניסיון שלו. עם זה הוא צריך להתמודד. לך לא היה טוב אם היית מקבל את הכלים שהוא קיבל. אתה עושה את ההשתדלות שלך. להשיג פרנסה, כל מה שאתה צריך בחיים, אתה צריך את ההשתדלות, כי העניין של פרנסה זה מה שקדוש ברוך הוא קובע לאדם. אדם הראשון התקלל בזעת הפך תאכל לחם, כללה שקיימת עד היום, שבלי השתדלות האדם לא משיג. אבל צריך לדעת שבפועל, מה הוא יקבל בפועל אחרי שהוא עושה את ההשתדלות שלו, זה לפי מה שהוא צריך, כלים כדי לתקן את התיקון שלו בעולם הזה, עם מה הוא צריך להתמודד. אז כך הוא תמיד שמח בחלקו, לא מקנה באחרים. זה קיבל את מה שהוא צריך לקבל, כי אלה הכלים שהוא זקוק להם, אני זקוק לכלים אחרים, שמח בחלקי, וכך האדם מאושר ושמח, והופך להיות גם עשיר.